הסיפור על עליית ילדי טהרן ועל ילדי טהרן עצמם הוא סיפור הרואי, יחיד במינו, אולי אחד החשובים ויוצאי הדופן בתולדות העלייה לארץ ישראל, בתולדות הציונות, בתולדות העלייה לציון. כ-800 ילדים, בלי הורים, בלי אבא, בלי אמא, מגיעים ב-1943, באמצע המלחמה כשאירופה בוערת, פברואר 43 מגיעים לארץ ישראל, אמצע המלחמה, אני מדגישה. תראו את המפה, זאת מפה של שני ילדים, כתוב שם מפת הנדודים של ילדי טהרן, זיוה רום ונתן רום. בפברואר 43 הם עלו לארץ. במשך התקופה הזאת, ספטמבר 39 עד פברואר 43, הם נודדים עם משפחתם מפולין, תראו במפה את הקו האדום, דרך רוסיה, ברית המועצות, עוצרים אותם מאות אלפים, שמים אותם במחנות מעצר בסיביר, משתחררים ממחנות המעצר, ממשיכים לנדוד, עד שלבסוף מגיעים לאוזבקיסטן, שאז נמצאת בתוך ברית המועצות. מאוזבקיסטן אסור לזוז. הילדים האלה, בגלל שהיו יתומים, יצאו מאוזבקיסטן, וכאמור הגיעו בפברואר 43 לארץ ישראל. אני רוצה, כדי שתהיה לכם איזושהי אמת מידה, פברואר 43, זאת אומרת זה חצי שנה עדיין לפני מרד גטו ורשה. אירופה עולה בלהבות. פברואר 43 מצד שני, תראו במפה במצרים את אל אלמיין. באל אלמיין היו נאצים עד סוף 42. הנאצים, הצבא הגרמני, איים לפלוש לארץ ישראל. ב-1941, המנדט הבריטי ששולט בארץ, הרי מדינת ישראל עדיין לא קיימת, המנדט הבריטי מבין שעלולה להיות פלישה של נאצים ממצרים לארץ ישראל, ואז הוא מרשה להגנה להקים את הפלמח, כדי שתהיה יחידה צבאית שתוכל להגן על הארץ. לשמחת כולם, בסוף 42, הגנרל רומל הנאצי נוחל תבוסה מאוד גדולה באל אלמיין, אין יותר איום נאצי על ארץ ישראל, המנדט, הפלמח כמובן יורד למחתרת, ומה שקורה הוא שארץ ישראל, היישוב היהודי בארץ שמונה כ-400,000 איש, יש לו פנאי נפשי להתעניין מה קורה באירופה, מה קורה לעם היהודי שנרצח. כאמור, בתחילת 43 בפברואר, עדיין המלחמה בעיצומה, היא תסתיים רק בעוד כשנתיים, מגיעים לפתע מטהרן, ילדים יהודים שנולדו בפולין, יתומים מאב ואם. בתחילת מלחמת העולם, בספטמבר 39, כשהנאצים פולשים לפולין, ופולין נכבשת תוך כמה שבועות, יהדות פולין מנתה כ3 מיליון, היום יש כמה אלפים בלבד. כשהנאצים כובשים את פולין, הם מגרשים מפולין מאות אלפים של יהודים ופולנים. למה יהודים אנחנו מבינים, אבל למה פולנים? כדי שהשטחים הריקים שישאירו אחריהם הפולנים, יישבו בהם גרמנים. עד כדי כך הגיע הרעב של הנאצים. מוגלים, מגורשים, מאות אלפים של יהודים ופולנים מוורשה, תראו במפה, מיארוסלב, מקאטוביץ', כל מיני ערים בפולין מגרשים מאות אלפים של יהודים לאט לאט, לא ביום אחד, מגיעים אליך הביתה בערב אחד, או אתה יושב בדירה שלך בקאטוביץ' או ביארוסלב או בוורשה עם הילדים לארוחת ערב, פתאום יש קרוז ברחוב שאומר עד שעה מסוימת כל היהודים צריכים להיות בתחנת הרכבת, ואתה אורז מה שאתה יכול לארוז, אתה לא לוקח אלבום תמונות כמובן, אתה לא לוקח דברים אחרים, אתה לוקח דברי ערך שאולי צריך להחליף, הסירים חמים עדיין על הקיריים, התנור עדיין בוער, מחבים אותו, כבר ספטמבר, כבר קר, ויוצאים מהבית,
אבא נועל את הבית במפתחות, שם את המפתחות בכיס, ולא מבין שזאת הפעם האחרונה שהוא השתמש במפתחות האלה. לבית הזה הם לא ישובו. השאירו בית שוקק חיים, נעלו אותו, ומאותו רגע הם הפכו לפליטים, פלטו אותם, ואין מעמד יותר נחות מלהיות פליט, מלהיות מישהו שלא שייך לשום מקום, ושאף מקום לא לוקח עליו אחריות. כאמור, הילדים האלה נדדו במשך 3 שנים והגיעו בפברואר 43 לארץ ישראל. התמונה הזאת מראה את הקהל שמחכה להם בתחנת הרכבת ברחוב ובתחנת הרכבת בחדרה. בשני המקומות האלה הגיעה השמועה שמגיעים הטהרנים, ככה הם נקראו. למה טהרנים? כי התחנה האחרונה בדרכי הנדודים שלהם הייתה טהרן. הטהרנים מגיעים ויוצאים לקבל אותם, זורקים עליהם תפוחי זהב. חלק מהקהל מאוד מייבא ובוכה, מפני שהם ציפו למצוא ילדים שהם קרובי משפחה שלהם, שהם לא יודעים מה עלה בגורלם במלחמה, ואין שום ידיעות מהם, והייתה אכזבה גדולה שהרוב כמובן לא מצאו קרובים שם, אבל הייתה מצד שני שמחה גדולה, ניצלו כ-750 ילדים יתומים שעכשיו צריך לטפל בהם, והילדים האלה הם בעצם יהיו עדים, היו עדים למה שקורה באירופה, והם קצת ידברו, יספרו ליישוב היהודי בארץ ישראל מה קורה, מה קרה, איך התהפך העולם פתאום, מה מצב היהודים, וכן הלאה וכן הלאה. אני רוצה שתראו עוד פעם את המפה. אתם רואים במפה שוב את הקו האדום. ילדי טהרן שיקראו אחר כך ילדי טהרן, הילדים האלה מגורשים עם המשפחות שלהם מפולין, תראו את הקו האדום, ברית המועצות, כמו שאמרתי, שמים אותם במחנות מעצר בסיביר, ואז סטלין מבין שהנאצים פולשים לרוסיה, והוא מבין שאת הצבא האדום הוא יצטרך לצרכיו בתוך רוסיה, כדי להגן על רוסיה מפני הנאצים. אבל הוא הבטיח לבנות הברית שהוא ייתן עזרה של הצבא האדום. אז הוא הוגה רעיון, אני אפנה לשיקורסקי, ראש ממשלת פולין הגולה, כי אין פולין כבר, הממשלה יושבת בלונדון, אני אפנה לשיקורסקי ואני אציע לו להקים כאן על אדמת רוסיה צבא פולני גולה, מכל הפליטים הפולנים שנמצאים פה, ובראשם יעמוד הגנרל אנדרס. הצבא הזה, שנקרא צבא אנדרס, הוא צבא פולני גולה שהתאמן כמה חודשים מעכשיו על אדמת רוסיה, וכעבור כמה חודשים יצא מהדרך היחידה שאפשר לצאת מרוסיה, זה דרך אוזבקיסטן לטהרן. טהרן הייתה אז ניטרלית. ובטהרן, משם הצבא הפולני הגולה ילך ויעזור בשדות הקרב לצבא בנות הברית, גם למזרח התיכון כמובן. אגב, אם הצבא הפולני הגולה, צבא אנדרס, הגיע לארץ כחייל, מנחם בגין. הצבא הזה ייקח איתו מאוזבקיסטן, לפי ההסכם, ילדים פולנים יתומים. ילדים שנמצאים בבתי יתומים של פולנים באוזבקיסטן. בתוך בתי היתומים האלה הצליחו להגניב לתוכם כ-1,000 ילדים יהודים. אלה הילדים שעוד מעט יצאו עם צבא אנדרס מסמרקנד לעבר טהרן, בלי אבא ובלי אמא, ומטהרן הסוכנות תשלח שליחים בהסכמת המנדט הבריטי כמובן, וזה לא פשוט, שליחים לטהרן, ומשם ייקחו את הילדים ויביאו אותם לארץ ישראל. ואכן זה מה שקרה. אתם רואים עכשיו בתמונה 2 מילדי טהרן, זוסקה ונורברט, זיווה ונתן. הם לבושים בבגדים כאילו שהם בפנימיה שוויצרית. ככה הם היו לבושים לפני שפרצה המלחמה. אבא ואמא צילמו אותם ושלחו תמונות לקרובים בארצות הברית או לארץ ישראל. לא ככה הם נראו במלחמה, במלחמה לא צילמו אותם בכלל. אז כל הסרט אתם תראו תמונות של ילדים שנתנו לנו את התמונות שלהם עכשיו כשהם בני 80 ו-90.
אבל בסיפור הזה יש דרמה וסיפור הרבה יותר גדולים. באה זוסקה לארץ, באה נורברט לארץ, שני ילדים אח ואחות, אמא ואבא אינם. הם באים לארץ, לארץ חדשה, עם אקלים הפוך מהאקלים שלהם, לא יודעים עברית, יודעים רק פולנית, באופן שהם לבושים רואים שהם לא ילידי הארץ, ושולחים אותם לקיבוצים ולמושבים, והילדים האלה מרגישים גם בדידות וגם יתמות, מרגישים שהם לא שייכים, והדבר היחידי שיש להם, הזהות היחידה שיש להם, זה השם שלהם. ואת השם לוקחים להם, מתוך כוונה טובה, כדי שהם יתאקלמו בארץ. אבל אין להם זהות בכלל. היה להם השם, עכשיו יש להם מינוס זהות. הם צריכים להתחיל לבנות את עצמם מההתחלה ולהתרגל לשם שלהם. הסופר אורי אולב סיפר שכשהוא הגיע עם אחיו, שני יתומים ב-47 מברגן בלזן, בסוף המלחמה, בלי קשר לילדי טהרן, שלחו אותם לקיבוץ גניגר. בגניגר החליטו שאחיו קאז'יק יהיה איגל, והוא יורי יהיה אורי. קאז'יק, אחיו הצעיר, איגל, היה מתרוצץ על הדשאים של גניגר וצועק לאחיו, אורי, אורי, תזכיר לי איך קוראים לי? הוא לא יכול היה להתרגל לשם איגל, תתארו לכם את המצוקה הזאת. אין אבא, אין אמא, אין חברים, אין סביבה מוכרת, אין שפה ואין שם. אבל כאמור, עשו את זה מתוך כוונה טובה, יכול להיות שהחברה הישראלית פעם צריכה לדון בזה, ולחשוב האם באמת צריכים להתעקש ולעברת שמות. זיווה ונתן, כמו שהם צולמו לסרט, הם עלו כאמור עם ילדי טהרן, הם התחנכו בקיבוץ אפיקים, זיווה הצטרפה לפלמח והקימה יחד עם גרעין של פלמח וגרעין של ילדי טהרן את קיבוץ חצרים בנגב, לא פחות ולא יותר. נתן התאקלם באפיקים עד כדי כך שהוא היה סגן מנהל המפעל שם, אבל נתן היה מלא רגשות אשמה, וכשהוא יצא לגמלאות הוא נסע כמעט כל שנה לאוזבקיסטן, וכששאלתי אותו למה אתה עושה את זה, הוא אמר לי, תראי, כשאנחנו עמדנו לעזוב את סמרקנד, בית הילדים שלנו, אני רצתי הביתה כדי להגיד לאמא ואבא שלוקחים אותנו לטהרן, שהם לא ידאגו לנו, ושאולי אנחנו ניצלים. באתי הביתה, ראיתי את אבא נשען על המשקוף של הדלת, ראיתי שימיו ספורים, אמא שכבה במיטה, לא יכלה לצאת אפילו, ואבא אמר לי, כשאמרתי שאנחנו נוסעים עם בית היתומים לטהרן, הוא אמר לי, אז אותי אתם יותר לא תראו. אנחנו יותר לא ניפגש. וככה רצתי לתחנת הרכבת, לזיווה, כי זיווה מחכה לי שם עם הילדים, כדי שאני לא אאבד אותה. אנחנו עולים לרכבת, נוסעים לטהרן, אני מגיע לארץ ישראל, וכל השנים האלה אני מתייסר, למה אני נתן, שהייתי בן 9, ואבא אמר לי שאנחנו לא נתראה יותר, למה לא נשארתי איתם להציל אותם? למה רצתי לתחנת הרכבת לזיווה? ואני שואלת מה ילד בן 9 יכול לעשות? אחותו מחכה לו שם, הוא לא יכול לעזור לאבא ואמא, גם אבא לא אומר לו תישאר, מה ילד קטן יכול לעזור? אבל רגשות האשמה האלה מציקים לו ורודפים אותו כל החיים, והוא מחליט למצוא לפחות את הקבר או של אבא או של אמא בסמרקנד. ואז יום אחד הוא מגיע לבית הקברות היהודי בסמרקנד. בסמרקנד יש שני בתי קברות, אחד מטופח, שני קברות, בתי קברות יהודיים, אחד מטופח, אחד מוזנח. שנה אחרי שנה, במשך 5 פעמים הוא ביקר בבית הקברות הזה, ובסופו של דבר, חורף אחד, הוא הולך בתוך בית הקברות ואומר לעצמו, מה אני משתגע בעצם? מה אני? הרי אני לא אמצא את זה לעולם. ואז פתאום הרגל שלו נתקלת באבן. הוא מתכופף ומרים אותה, ומתחיל לנקות אותה, ולהפתעתו ולתדהמתו, הוא מוצא את שם אביו, קארול קורצמן, אבן שלא מחוברת לקבר, אבן נודדת. הוא לוקח את האבן הזאת, מביא אותה לארץ ישראל, לישראל, מתייעצים, הם כבר 3, מתייעצים שני האחים והאחות,
רוצים לעשות מהאבן הזאת אנדרטה. מה שמעניין שאת האנדרטה הזאת, הם לא שמו בבית קברות בישראל. הם נסעו לסמרקנד. שמו שם את האנדרטה. ועכשיו, מעכשיו, הם שמים אותה בבית הקברות היהודי. ועכשיו, כל מי שיבוא לבית הקברות היהודי, יראה את השם קארול קורצמן, יראה שהוא מזכיר את אשתו, איתקה. והשורה החשובה ביותר שנתן ואחיו רצו שהמבקרים מבית הקברות היהודי יראו, שקארול קורצמן גבה מרעב כפליט כאן בסמרקנד. אבא שלנו לא היה בשגדה, אבא שלנו לא היה עצל, אבא שלנו לא היה בטלן. הפליטות שנכפתה עליו, החוסר שייכות שנכפה עליו, הוא כפה עליו בטלה ומחלות ומוות. ובזה נתן הרגיש שהוא עשה משהו לשיקוך רגשות האשמה שלו. עוד ילדת טהרן, זאת אילנה קרניאל. אילנה קרניאל מספרת בסרט שאימא, אבא מת עוד קודם בסמרקנד, ואימא לקחה אותה ואת אחיה אמיל בסמרקנד והביאה אותם לבית יתומים. שמה אותם על יד גדר של בית יתומים, היא בת 9, אחי הבן 13, נשארים ליד הגדר של בית היתומים, ואימא אומרת, תבוא הנזירה ותיקח אתכם. תבוא הנזירה ותיקח אתכם, זאת אומרת, אנחנו לא נתראה יותר. ואימא הולכת הביתה. והיום כשחושבים על זה, אין דבר יותר מזעזע מזה, שאימא משאירה את ילדיה. לעולם לא תדע אם הם נקלטו שם או לא, אם הם רוצים לבוא הביתה או לא, אם רע להם או טוב להם. והמציאות האכזרית שהייתה, היא הולידה מעשים אכזריים. בעצם המציאות האכזרית כפתה על אנשים מעשים אכזריים שבזמנים רגילים מי מאיתנו היה עושה אותם. וככה שני הילדים האלה נכנסו לבית היתומים. אילנה ואחיה אמיל, קראו לה אילונה, אבל החליפו לה לאילנה, ואחיה אמיל מגיעים לקיבוץ גניגר. אמיל מתגייס ב-47 לפלמ"ח, ובפעולה של הפלמ"ח בקריית מוצקין, מול חוליה ערבית, הוא נופל בקרב. ילד טהרן, יתום, בלי איש בעולם חוץ מאחותו, נהרג בקרב, ואחותו נשארת עכשיו לבדה בעולם וצריכה לפלס את דרכה. תשימו לב לקטעים של אמיל, אחיה, שמופיעים בסרט. בתמונה הזאת אתם רואים את בתיה שחר. היא מקיבוץ איילת השחר. אתם תראו מה עבר עליה כילדה פליטה ברוסיה, כשאימא ואחיה מתים עליה, כשהם נוסעים בעגלה. היא נשארת לבדה בעולם. תשימו לב לאישה היקרה הזאת, כי היא כמעט היחידה מכל הילדים שראיינו, מכל הילדים מבוגרים שראיינו, היא היחידה שהיא הרשתה לי לספר, ביקשה מהקיבוץ ללכת לטיפול. היא רוצה לשבת ולספר למישהו שמקבל כסף, ולא ממהר כמו המשפחה או החברים, את כל תולדות הטראומה שלה. הקיבוץ הסכים, היא הייתה בטיפול, אני מציינת שהיא מרשל הרשתה לי לספר את זה. אני חושבת שבגלל שהיא הייתה בטיפול, היא איבדה את הטראומה ושחזרה אותה, ואולי בגלל זה היה לה יותר קל לספר את הסיפור שלה בסרט, ואולי בגלל זה, או הודות לטיפול, היא בסיפורים שלה נתנה דרור לרגשותיה, שלא כמו אחרים, היא בכתה והיא בבה כמו ילדה בת 6. הקול שלה הפך להיות קול ילדי פתאום. היא פשוט שחזרה את הטראומה מפני שהיא כבר עשתה את זה לפני כן, וזה היה יותר נהיר לה מהאחרים. אני רוצה להגיד עוד משהו בקשר לבתיה שחר. בתיה שחר, היינו אצלה 4 שעות, וסיפרה לנו פרטי פרטים. איך שהוא חשתי, או בביקור אצלה הבנתי שנוסף לכל הצרות של היתמות ושל הבדידות ושל החוסר שייכות בחודשים הראשונים בארץ, אולי גם יותר מזה, איכשהו אצלה חוויית הנטישה
ושאימא ואחיה מתו עליה ואבא נפטר עוד קודם, חוויית הנטישה הייתה יותר קשה. אגב, גם כשהראיתי לכם את אילנה קרניאל, גם אצלה חוויית הנטישה הייתה נורא נורא קשה, למרות שאימא הביאה אותם לבית היתומים. אבל בראש הם הבינו שאימא מצילה אותם, כמו בתיה שחר, היא הבינה שמכניסים אותה לבית יתומים של פולנים בסמרקנד, בכך מצילים אותה. מצד שני, ילד מבין משהו אולי בראש, אבל הנפש, יש חיים משלה, והנפש מרגישה שנטשו אותה, לא בכוונה, אלה היו הצרכים, אלה היו התנאים, אבל היא ננטשה, ובתור ילדה נטושה, ובתור מי שהקימה קיבוץ בארץ, כמו שסיפרתי, גם היא וגם אילנה קרניאל וגם ילדי טהרן אחרים הרגישו עד סוף, או מרגישים, אפילו בגיל המבוגר שלהם, חלקם כאמור לא איתנו, הרגישו שקטם הפליטות לא הוסר מהם לגמרי. וזה הדבר שצריכים נורא לחשוב עליו. עניין הנטישה שלא יכול, אין לו פתרון. אתה חי איתו עד סוף ימיך. אתם רואים עכשיו בתמונה את לידיה גרנות. לידיה גרה בוורשה עם ההורים שלה בפולין, וכמה חודשים לפני שפרצה המלחמה, הוריה נסעו לארץ ישראל לראות אם אפשר להתאקלם פה, אם אפשר למצוא פרנסה. המלחמה פורצת, ההורים בארץ ישראל, לידיה בוורשה עם הדוד והדודה, לחודה במרכאות, ומעכשיו, במשך 3 שנים עד שהיא תגיע דרך טהרן עם יתר הילדים לארץ ישראל, לא יהיה לה קשר עם אבא או עם אימא. תשימו לב לפגישה בסרט, לסיפור של לידיה, מה היא מספרת על הפגישה כשהיא הילדה שפוגשת את אבא ואת אימא לעומת שאר הילדים בלי ההורים. לסיום, אני רוצה לספר לכם משהו שיכול להיות שיעלה חיוך. הילדים כשהגיעו לטהרן, עשו להם מחנה משלהם ושלחו 2 שליחים מארץ ישראל, את אשתו של משה שרת, שרתוק, שהיה המזכיר המדיני של הסוכנות היהודית, ואשתו ציפורה ועוד אדם, כדי שיארגנו את הילדים, את 700 ויותר ילדים יהודים שהגיעו לטהרן, ייצרו להם מחנה משלהם ויעסיקו אותם, כי בינתיים הבריטים בארץ ישראל לא רוצים לתת רישיונות כניסה לארץ ישראל, סרטיפיקטים. ולכן הילדים האלה שוהים בטהרן כמה שבועות ארוכים עד שהבריטים נאתרים ונותנים רישיונות כניסה. בזמן הזה מלמדים אותם עברית, מלמדים אותם שירים בעברית, מלמדים אותם, הרי הם לא למדו 3.5 שנים, צריכים להכין אותם לקראת ארץ ישראל. והילדים האלה, בין כל השירים שלימדו אותם, היה שיר שאני גם חשבתי שהוא שיר ציוני, עד שהבנתי מהילדים האלה שהוא שיר ציוני, אבל שיר מאוד עצוב. כדי לעודד אותם, לימדו אותם את השיר, אנו עולים ושרים על חורבות ופגרים. על חורבות ופגרים, אנחנו באים משם. למה אתם מלמדים אותנו את השיר הזה? אבל הכוונה הייתה כמובן מאוד מאוד טובה, והילדים יספרו אחר כך על הסר, על השיר הזה, ועל האופן שבו הם קיבלו אותו במהלך הסרט. חברים, זה סרט לא קל, עצוב, אבל אני מוכרחה להגיד שיש happy end. והדבר המשמח שאני רוצה להגיד, חרף הקשיים הרבים, והבעיות שנתקלו בהם, וקשיי הקליטה, אני רוצה להגיד משהו שייתן לכם חומר למחשבה. ב-1943, כשהילדים עולים דרך טהרן, טהרן היא הגיבור הטוב. טהרן עוזרת לילדים יהודים. טהרן מגנה עליהם. הקהילה היהודית בטהרן עוזרת להם באוכל ובבגדים. זאת אומרת שכדאי להיות אופטימיים. אולי טהרן שוב תגיע למעמד הזה של הגיבור הטוב במקום הגיבור הרע. תודה רבה.